אשתו של התם הייתה אומרת לו, תגיד, מה אתה שמח? תראה, אתה לא מוצלח. אתה לא מוצלח, ממה אתה שמח? אתה שמח מזה שאתה לא מוצלח? עובר עליך עניות, עובר עליך צמצומים, יש לך קשיים. כשעוברים קשיים על האדם, ואין אדם שלא עוברים עליו קשיים, אין כזה דבר, אין מציאות, לא בדור שלנו. בדור שלנו על כל אחד עוברים, כל משבריך וגליך עליי עברו. אם זה בפרנסה, אם זה בבית, בנפש, איך שלא יהיה, עוברים משברים וגלים על האדם. בשעה שעוברים קשיים, כשאנחנו נכנסים למקום של הקושי ושל הצמצום, צריך לדעת יסוד מאוד מאוד גדול. יש לנו עבודה וניסיון ובחירה מאוד מאוד שורשית, מאוד מאוד יסודית במקום הזה. כשאדם עובר עליו קושי, איזה בחירה יש לאדם במקום הזה? אומר, רבנו מגלה לנו פה יסוד מאוד גדול, שאיך שאדם מקבל את הקושי, זה צומת, זה פרשת דרכים. פרשת דרכים, ימינה ושמאלה, זה 180 מעלות. איך שאדם מקבל את הקשיים שעוברים עליו? מה הכוונה? כשעוברים עלינו קשיים, אז אנחנו יכולים מצד אחד, מצד הטבע, טבע האדם, עוברים עליו עכשיו קשיים, האדם הופך להיות אדם, לאט לאט אדם הופך להיות אדם ממורמר. למה קורה לי ככה? וזה לא בסדר. ועכשיו אנחנו, כל יהודי הוא אדם חכם. עם ישראל זה עם הספר, קיבלנו תורה, נהיינו חכמים כולנו. כשאדם נכנס למקום של ההתמרמרות, של הכעס, ההקפדה, אז האדם מאוד חכם, מיד הוא מוצא בערך 13 עד 26 דרכים את מי להאשים ולמה להאשים. קרה איזה קושי, אז או שזה האישה. האובייקט הראשון זה האישה. כל מי שנשוי, אז ברוך השם, יש לו כבר את מי להאשים. מדוע? זה כשפעם הייתי בבעיה של שלום בית, אמרתי לבעל, למה אתה מאשים כל כך הרבה את אשתך? אז הוא אמר לי, זה כתוב בתורה. אבל כתוב בתורה, אמרתי לו, זה, אז תחדש לי, טוב, לא למדתי את כל התורה עוד. אמר לי, תראה, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם, אתה יודע איזה שקט היה בעולם, היה רק את אדם, הכל לא היה בבעיה של שלום בית. ברא את חווה, תוך שעתיים מאז שהוא ברא, אתה הלכה, אכלה מעץ הדעת עובר, אז את לא לא. כשהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, למה אכלת מעץ הדעת? מה מיד הוא אמר לו? מה הוא אמר לו? האישה שנתת עמדי. אז הוא אומר, למדתי מהאדם הראשון. קודם כל צריך להשיב אותה, זה ההתחלה, זה כל ההתחלות משאר השבים. אבל לפעמים יש אנשים עם בעיה. מה הבעיה שלהם? האישה שלהם יותר מדי טובה. הוא לא יכול להשיב אותה. אבל לכן האדם חכם. אז לא מאשים את האישה. אז ברוך השם, יש. אפשר להשים את ההורים, את הילדים, את השכנים, את הבעל הבית. ואם הם בסדר ואני מסתדר איתם, אז נתניהו השם. אז הראש ממשלה, ואם נתניהו בסדר, אז הוא בא לא בסדר. ואם הוא בא בסדר, אז פוטין. יהודי ימצא. אין כזה דבר. ברוך השם, יש כמה מיליארד יש, 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ. תמיד נמצא את מי להאשים. תמיד. האדם שהולך בדרך ההתמרמרות, בדרך הכעס, תמיד ימצא את מי להאשים. אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. כשאתה עובר את המציאות הזאת של הקושי ושל הצמצום, שמה במקום הזה יש ניסיון לאדם, יש בחירה, יש נקודת צומת. לאיזה כיוון אני בוחר? ללכת. מהי הנקודת צומת? דבר אחד, אמרנו, זה הכעס, זה ההתמרמרות. הצד השני של הדברים זה לדעת מעת השם יצא הדבר וזה הכל לטובה. אם הקדוש ברוך הוא מעביר אותי צמצום, הקדוש ברוך הוא מעביר אותי איזשהו צער, אז בוודאי מעת השם, וכל מה שהשם עושה הכל לטובה, אבל אתה רואה שזה הבעל הבית שלך, אתה רואה איך הוא מדבר אליך, איך הוא מתייחס אליך לא יפה. אולי האישה, הילדים, ההורים, לא משנה. אז צריך לדעת, גם כשזה בא על ידי אדם, זה הקדוש ברוך הוא. איך הגמרא אומרת? הרבה שליחים למקום. אז הרצון של הקדוש ברוך הוא מתלבש בתוך בני אדם. וזה, כשאדם יודע את זה, זה נקרא בירור הדעת השלם באדם. כשאדם יודע את הנקודה הזאת, זה הדעת השלמה. איפה זה כתוב? לכתוב מורן, תורה ד'. כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, כל מאורעותיו, ואין יוצא מן הכלל. אין שום יוצא מן הכלל בדבר הזה. אז אומר רבנו שם, וזאת הבחינה היא מעין עולם הבא. זה ההשגה שנשיג בעולם הבא. בעולם הבא, יבוא משיח צדקנו, אדם עולה למעלה. הדבר הראשון שמלמדים את האדם, מה מלמדים אותו? אתה עזבת את העולם הזה, הכעסת על זה, הקפדת על זה. מרים לאדם מיד, תראה איך הכל היה לטובה. כל מה שקרה זה הכל היה לטובה. אבל אני רואה דברים,
תשמע, אני לא אדם טיפש, אני רואה, יש פה קושיות, יש פה סתירות, יש פה דברים לא בסדר. במשפט אחד, במילה אחת, הקדוש ברוך הוא יישב לאדם את הכל. זה הכל, בסך הכל, משפט אחד שאנחנו לא יודעים. בשבוע שעבר, כמדומני שהזכרנו את זה, שכתוב בספרים, מה היה הניסיון של אברהם אבינו, שהוא אמר לה, שהקדוש ברוך אמר לו, קח את יצחק ותעלה לעולה. הניסיון של אברהם אבינו, זה לא היה לעקוד את יצחק. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם אבינו הוא כולו קודש קודשים, הוא כולו מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. ברגע אחד הוא ממית את עצמו, מוסר את עצמו למיתה, ויעשה מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. הניסיון של אברהם אבינו זה היה ניסיון אחר לגמרי. אז הרבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות, פרי הארץ ועוד ספרים, שהניסיון של אברהם אבינו היה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קח את יצחק ועלהו לעולה. הוא אמר, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא סותר את עצמו? הקדוש ברוך הוא הבטיח לי ואמר לי, ביצחק יקרא לך זרע, מיצחק יצא כל עם ישראל. לפני שיצחק יתחתן, אין לו ילדים, ויש לי הבטחה מפורשת מהקדוש ברוך הוא. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לי, קח אותו ותעלהו לעולה. איזה סתירה יותר מפורשת מהדבר הזה? מהקדוש ברוך הוא? מה, הוא משנה את, מה, הוא התחרט? מה, הקדוש ברוך הוא בן אדם, הוא סותר את עצמו. מלא, אנחנו, כל 10 דקות אנחנו אומרים דברים הפוכים. זה בן אדם, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לי, ביצחק יקרא לך זרע. שאברהם עמד בניסיון וחזר, אז אומר, רש"י מביא את זה, זה מדרש. אומר, מה היה עומק הניסיון של אברהם אבינו, שכזה סתירה הוא שומע מהקדוש ברוך הוא, ולא להקשות שום קושייה על הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע איך זה יכול להיות. אתה אמרת, ביצחק יקרא לך זרע, אמרת לתעלה או לעולה, לא מבין פה שום דבר, אבל אם כך אתה עושה, אז זה מה שצריך להיות, ואני לא מבין כלום. אומרים, אומר רבי נתן ועוד ספרים, כל הניסיון של אברהם אבינו בעקדה, זה לא היה להקוד את יצחק. זה היה לא להקשות שום קושייה על הקדוש ברוך הוא. זה השורש של עבודת האמונה. השורש של עבודת האמונה, לכל אחד מאיתנו, כל הזמן יש את הניסיון הזה. צריך לדעת, כל יום יש לנו את הניסיון הזה. קורה לנו דברים לא נעימים, הניסיון שלנו זה לדעת, אף על פי שלא נעים לי, וקשה לי בדבר הזה, ובצמצום, ולא יודע, והכל בבית הפוך, גם זה לטובה. איך זה יכול להיות? גם אברהם אבינו לא ידע איך זה יכול להיות. איך אתה אמרת לי דברים סותרים, והוא שתק, אז אברהם אבינו, זה נקרא, שאברהם אבינו נקרא ראש המאמינים. הוא השורש של האמונה, זה הוא הכניס בנו, נתן לנו את הכוח הזה לשתוק לקושיות ולטענות שיש לנו בפנים כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שהדברים האלה קורים? כשאברהם אבינו חזר מהעקדה, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, עשיתי מה שאמרת, אבל עכשיו הרהורי דברים. תרשה לי בדרך של כבוד, לא בדרך של התמרמרות, תרשה לי להוציא החוצה את מה שיש לי בלב. אני לא מקשה עליך, אתה רק טוב, והכל לטובה. אבל מה רצית ממני? אמרת לי בהתחלה, ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך אמרת לי, קח אותו לעולה, עלה או לעולה. אחר כך אמרת, תוריד אותו. מה זה פה? מה הולך פה? משחקים עם הבן אדם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בחילה, איזה משחק אתה רואה פה? אמרת לי, תשחט אותו, בסוף אתה מבטל את זה. רש"י מביא את זה, זה מדרש. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אני אמרתי לך לשחוט את יצחק? מה אמרתי לך? קח את יצחק ועלה או תעלה אותו לעולה. העלית אותו על גבי המזבח לעולה, זה מה שאמרתי לך. בעולם לא אמרתי לך לשחוט את יצחק. כל הקושיות של אברהם אבינו, כל הקושי של הניסיון היה שאברהם הבין שהקדוש ברוך הוא אמר לו לשחוט, אבל הקדוש ברוך הוא מעולם לא אמר לו לשחוט. אמרתי לך לעלות, עכשיו תוריד אותו. זה כל מה שאמרתי לך. פתאום במשפט אחד הקדוש ברוך הוא יישב לאברהם אבינו את כל הקושיות שהיו לו. אומר רבי נתן, שאדם יבוא למעלה, יגידו לו משפט אחד שיישב לאדם את כל הקושיות שיש לו בעולם הזה. כל הניסיונות שיש לנו בעולם הזה, כי אנחנו לא יודעים את המשפט הזה. שעוד לא התגלה לנו המשפט הזה. עכשיו יש לנו עבודה של להאמין שבאמת כל מה שהשם עושה, הכל שלם, הכל מדויק, הכל נכון, הכל רק לטובה, לטובה נצחית. ומשפט אחד, הקדוש ברוך הוא לא יגיד לנו תורות איך זה. נבוא למעלה, הקדוש ברוך הוא יגיד משפט אחד וכל אחד יראה איך הכל לטובה. אבל העבודה שלנו עכשיו זה להאמין שיש כזה משפט. מה המשפט אצל אברהם אבינו? רש"י מביא את המשפט הזה. אמרתי לך לעלות ואחר כך להוריד. לא אמרתי לך מעולם לשחוט אותו. אתה לא הבנת את זה נכון, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלי. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו. אז אומר רבנו, השורש של עבודת האמונה
של האדם זה מתחיל מהמקום הזה, מהנקודה הזאת. שאדם יודע, כמובן, זה לא קל. זה עבודת חיים, זה כל הזמן, כל הזמן לעבוד על זה. זה לא עכשיו, אמרנו עצה וברגע אחד. זה לא כפתור שמדליקים מחבים. זה עבודה של כל החיים, כל פעם יותר להעמיק את זה בתוכנו, להשיב את זה ללב. עכשיו קרה דבר לא נעים, גם זה לטובה. ועוד ועוד. וכשאדם זוכה להתחבר עם המקום הזה, כשאדם זוכה, ככל שאדם זוכה יותר ויותר, אז